אני מתחיל לעבוד על זה. אז ככה, סיפרתי לכם שיש לי קודם כל מספר במישור של גאוס. תזכורת, מישור של גאוס מכיל שני צירים. ציר ממשי, ואיזה ציר? זה נקרא מישור של גאוס. ותזכורת, כל מספר שנקרא x ועוד yi, או נקרא a ועוד bi, ניתן להגיד שהוא כמו נקודה במישור של גאוס. נכון, אמרנו שמספר קומפלקסי הוא בעצם נקודה במישור של גאוס. עוד מספרים לנו שיש לנו פה מעגל שמרכזו בראשית הצירים, והמעגל הזה חוסם לנו את המשולש שקודקוד זווית הראש שלו הוא באחד ועוד עין השלישי. בואו נראה קודם כל, כמה זה אחד ועוד עין השלישי? זה אחד ועוד i, בריבוע כפול, אחד ועוד i, וגם אם הייתי קודם לכם בחזקת 13 זה לא הייתה בעיה, כי אנחנו יודעים שאחד ועוד i חובב חזקות. תן לו איזה חזקה שבא לו, לא מעניין. אז יש לי פה שתי i כפול אחד ועוד i, אז יש לי פה שתי i ועוד שני i בריבוע, i בריבוע זה מינוס 1, אז יש פה מינוס 2 ועוד 2. כלומר, קודקוד זווית הראש הוא בנקודה מינוס 2, 2. האם אני ברור עד לכאן? בואו נקרא את הטקסט. Z1 שווה ל-1 ועוד i בשלישית. ידוע ש-Z1 קודקוד זווית הראש של משולש ושוקיים, החסום במעגל שמרכזו בראשית במישור של גאוס. הנה, מרכזו בראשית במישור של גאוס, וקודקוד זווית הראש הוא בנקודה מינוס 2.2, אל תתפסו אותי במילה איך זה נראה, אני לא יודע איך זה באמת נראה, אבל אני יודע שזווית הראש היא 30 מעלות. מסכים איתי על זה כאן? עכשיו, אני רוצה קודם כל למצוא את שטח המשולש הזה, ואחר כך אני מעוניין למצוא פה את הקואורדינטות של ה... שתי נקודות הנוספות. זו השאלה. מצא את שטח המשולש, מצא את שאר הקודקודי המשולש. סבבה. אני רוצה להזכיר לכם שאם יש לנו משולש שחסום במעגל, אז כמובן שאם נחבר את זה, נקבל רדיוסים. בגלל שהמשולש הוא שווה שוקיים, הרדיוס של זווית הראש בואו גם? גם גובה וגם חוצה זווית וגם תיכון, כי מרכז מעגל חוסם זה כמובן מפגש אנכים אמצעיים, אבל כשאני מדבר על משולש ושוקיים האנך האמצעי הוא גם הגובה שלנו. זה יצא לי ציטוט הכי יפה, אבל לא נורא. אז לגבי זווית הראש, אני יודע שזה הרדיוס שהוא גם חוצה את זווית, ואין כמובן ראשון רדיוס. אבל לחשב את הרדיוס מאוד מאוד קל, כי זה בסך הכל מתאר את מרחק הנקודה מהראשית, נכון? מרחק נקודה מראשית זה כמו וקטור. בעצם אם אני אקרא לזה A ולזה B ולזה C ולזה O, יש לי וקטור OA. מהו וקטור OA? הוא הוקטור מינוס 2, 2. לכן הגודל של וקטור OA הוא 4 ועוד 4 תחת שורש, כלומר הוא שורש של 8, אם תרצו, 2, 3, 2. קודם כל יש לי את הרדיוס של המעגל. אתם בטח זוכרים כל מיני דברים. אני אציג אותם כרגע משני כיווני עבודה. שטחים של משולשים. מכפלת שתי צלעות, סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. או נוסחה מעולה כשיש לך את הרדיוס של החוסם, שתי עם הריבוע, וכופל את כל הסינוסים של המשולש. בוא נתחיל עם הראשונה.
ניתוח גיאומטרי. אמרתי לכם, בסופו של דבר, הכל ביחד. ניגשים לגמר, הכל ביחד. הרי אם זה 30 וזאת היקפית, אז זאת כמובן מרכזית. אני צודק? שני המשולשים האלה כמובן חופפים. 360 פחות 60, כל אחת 150. אם זאת 30, זאת 75. אז אני יכול לכתוב את הדבר הבא, שימו לב. R כפול R כפול סינוס 150 חלקי 2 כפול 2 ועוד R כפול R כפול סינוס 60 חלקי 2 עוד מעט נציב, נסתכל על הלוח R כפול R כפול סינוס 150 חלקי 2 כפול 2 ועוד R כפול R כפול סינוס 60 חלקי 2 מצאתי את שטח המשולש, האם אני צודק? עוד מעט נחשב פה 2R ריבוע סינוס 30 סינוס 75 סינוס מה? 75. אתם לא זקוקים שאני אציב לכם את R ריבוע שהוא שווה ל 8, כי R זה שורש 8, אז R ריבוע כמובן שווה ל 8, ויש לכם את התוצאה לגבי סעיף R. שימו לב, שילוב של מספרים קומפלקסיים עם גיאומטריה, עם נקודות, אנליטית, אני משלב כמעט את כל הדברים שאתם רק יודעים. אנליטית צריך להגיד את האמת, עוד לא ממש למדנו, אבל חבר'ה, מה שאני כרגע צריך לדעת אפילו עשינו בגדם, כן? לסבל נקודות, לעשות פיתגורס, או למצוא משוואות של קו ישר, עשינו את זה אפילו מתי. נמשיך לעבוד, בוא נמשיך לעבוד. איך אני אגלה את שתיהן? זה כבר דבר מעניין, ולאט לאט עכשיו אנחנו בדיוק הולכים לדעת בזה. דרך אחת היא כמובן לעבוד בגישה של משוואות. אם אדע את משוואת המעגל ואדע את משוואת הישר, מה אני אוכל כמובן לעשות? לעשות חיתוך בין הישר לבין אם אני אדע את משוואת המעגל ואת הישר, אני אוכל לעשות חיתוך בין מעגל לישר. שזו דרך נהדרת, ואני רוצה להראות לכם דרך שעוקפת את זה, והולך לעשות את זה הרבה יותר פשוט. כן. אם אני רוצה לדעת מראש את גובה המשולש, אני יכול להגיד, להשלים את הנתונים 2-2 בצמוד, ואז הצמוד שלו? אתה יכול להיות פה בצמוד זה? לא, כי הצמוד של 2-2 יהיה פה. צמוד, תזכור שנייה, הצמוד שומר על ה-X ומנגד את ה-Y. אז ה-X יישאר אותו דבר, וה-Y מ-2 יהפוך להיות מינוס 2. אז עכשיו אנחנו תכף הולכים לפנות לסעיף הבא, לצד שאר קודקודי המשולש, ואני הולך להראות לכם איך אני פותר את זה בשיטה קומפלקסית.